ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. אמליה רוזן, עורכת מוזיקלית ומלחינה ישראלית, במקור רומניה יהודיה. אמליה רוזן נולדה ב-12 לספטמבר 1928, בעיר גלץ, עיר נמל על גדות הדנובה ברומניה. היא נולדה בשם אמילי מרקוסון, כביתם היחידה של הורים יהודים. האם מרייטה, שניהלה חנות קטנה, והאב מוריץ, שהיה סוחר יינות. את החינוך המוזיקלי קיבלה אמליה רוזן עוד בינקותה בבית הוריה. כבר מגיל 6 החלה ללמוד לנגן בפסנתר שעוצב בסלון ביתה. בשנת 1942, כחלק מהגזרות שקפה הממשל הנאצי של מרשל יון אנטונסקו על יהודי רומניה, היא גורשה מהגימנסיה בה הייתה התלמידה. אביה של אמליה רוזן נשלח לעבודות כפייה בצפון רומניה, והיא נשארה בגלץ עם אמא. ברעיון למגזין לאישה שהעניקה בגיל 88, אמליה סיפרה, ואני מצטט: גיליתי שאני יהודיה בגיל 12, כשגירשו אותי מהגימנזיה. זה היה בשנת 1942. רומניה נכבשה והיהודים נרדפו, הושפלו ונדרשו לענוד את הטלאי הצהוב. היו גם אזעקות והפצצות. אבא שלי נשלח לעבודות כפייה בצפון מן המדינה, ואני נשארתי עם אמא בחוסר ביטחון מוחלט. עד היום אני חיה בפחד. יש לי טראומה מהתקופה הזאת. סוף ציטוט. בתום מלחמת העולם השנייה, החלה אמליה רוזן ללמוד באקדמיה למוזיקה בבוקרשט, ובמקביל למדה פסיכולוגיה ופדגוגיה באוניברסיטת בוקרשט. לפני שהספיקה לסיים את הלימודים, בשנת 1951, עלתה לישראל והגיעה למעברת קריית עמל בטבעון. הוריה שבתחילה לא הורשו לעלות לישראל, עלו בעקבותיה. ב-1952 התגייסה לצוות הווי גולני. לתחנת הרדיו גלי צהל, שרק נוסדה, הגיעה אמליה רוזן בשנת 1953, לאחר מפגש מקרי עם מפקד התחנה בן אוצור, ששמע אותה מנגנת באקורדון בהופעה במחנה בילו. הוא הציע לה לעבור ולשרת בגלי צהל בתור פקידת תקליטייה, והיא נענתה. את בעלה, סנדו רוזן, יהודי רומני, הכירה אמליה עוד ברומניה, אבל השניים הפכו לזוג רק בארץ בעקבות מפגש בצבא. בגיל 27 אמליה רוזן ילדה את בנה היחיד אראל, אשר לימים יהיה דוקטור לכימיה אנליטית בחברת הרוקחות טבע. באותו רעיון שהזכרתי לאל, אמליה רוזן אמרה, ואני מצטט: אני הייתי בת יחידה, וכך גם בני, נראה לי אך טבעי. הייתי קשורה נפשית לעבודה שלי, והסתפקתי בילד אחד בלי בעיה. העבודה מילה אותי, הייתה תמצית חיי, ואפשרה את קיומי ממש. בעלי סנדו תמך בי, נתן לי ללכת בדרכי. הוא באמת היה בן אדם נהדר. חיינו 52 שנה ביחד בהרמוניה מלאה. מצאתי את הבן אדם המתאים שאפשר לי לנהל את הקריירה שלי ברדיו. סוף ציטוט. ואכן, אמליה רוזן הייתה נשואה לסנדו רוזן מ-1958 ועד פטירתו ב-2010. לאחר שילדה את בנה בשנת 1957, עזבה את גלי צהל ופנתה ללימודים במדרשה למורים. עכשיו לתחנת הרדיו של הצבא, שנתיים מאוחר יותר. אבל אמליה רוזן הייתה נשואה יותר לעבודתה בתחנת הרדיו גלי צהל. במרוצת השנים של עבודה ערכה בין היתר את התוכניות הידועות 707 עם אלכס אנסקי, שעה היסטורית
עם פרופסור מיכאל ארץ גור, מעל ומתחת לסמיכה עם פנחה סידן, שניים לדרך עם חיים קינן, מצד המרגנית, צלילי שבת, אולדיז וקלאסיקן. עמליה רוזן סיימה את עבודתה בתחנה ב-2020, שנים רבות לאחר גיל הפרישה הנהוג, כאשר שנים אחרונות היא אפילו התנדבה בעבודה בתחנת הרדיו. עמליה רוזן גם הלחינה שירים, ובהם אני מצטערת בביצוע חווה אלברשטיין, סיגליות וכאשר ירח מחייך בביצוע אילן ואילנית, בחום הזה בביצוע דני גרנות, זה לא בוער בביצוע להקת גייסות השריון, זה פונדק האהבה בביצוע אפי וייס. עמליה רוזן קיבלה איתור מטעם אקום ואות מפעל חיים על תרומתה להפצת הזמר העברי. בשנת 2007 זכתה בפרס יקירת הרדיו של גלי צהל, וב-2010 הוענק לה פרס מפעל חיים בכנס אילת לעיתונות. השבוע בתאריך 14 למאי 2024, עמליה רוזן בגיל 95 הלכה לעולמה בדיוק ביום העצמאות ה-76 למדינת ישראל.